טוב, אחר הצהריים טובים לכולם. אני מראש מתנצלת, אני יודעת שזה לא פופולרי בימים אלה, אבל האבק הזה גומר לי את החיים, אז אני קצת אסמטית, אז תצלחו לי. מה? כן, עד שהגשם יוריד אותו אני צריכה להתנצל על כל אבצ'י, אבל אין מה לעשות. אני שמחה שבאתם, אני שמחה להיות איתכם כאן. אני אדבר איתכם היום על ההיבט הפחות הירואי של המיתוסים, אלא על ההיבט היותר פונקציונלי שלהם, על האופן שבו אנחנו משתמשים בהם, על האופן שבו אנחנו, אני פחות אלך איתכם על האידיאולוגיה ועל ה, אלא יותר פרקטיקה, למה זה טוב לנו הדבר הזה. וכשאני מדברת על מיתוסים ובזמן הקצר שיש לנו, אנחנו נעשה חיבור בין מיתיפיקציה, כלומר בניית מיתוסים, ובין אתרי מורשת. כלומר, החיבור של מורשת ומיתיפיקציה, שהם בעצם שני הערוצים המרכזיים של מה שאנחנו קוראים הבניית זיכרון קולקטיבי. נכון? את שני הכלים היותר חזקים שיש לנו כדי להבנות זיכרון קולקטיבי. ולמה חשוב לנו להבנות זיכרון קולקטיבי? כי זיכרון קולקטיבי מייצר מסד להזדהות כוללת, הוא מייצר תחושת המשכיות, הוא הכרחי לאיזושהי תחושת יחד שהיא מעבר לכאן ועכשיו. זאת אומרת, אנחנו מדברים על דברים שהם מעבר לסיפור שהיה באמת, כמו שאנחנו אוהבים להגיד בהיסטוריה. עכשיו, גם הנצחה וגם מיתיפיקציה יוצרות הזדהות באמצעות שלושה סוכני זיכרון מרכזיים. וזה יעז רובבל כתבה ספר שלם, שאומר בעצם מה אני צריכה שיהיה לי כדי שזה יהיה ככה טוב. אני צריכה סיפור טוב, וסיפור טוב הוא כזה שאני יכולה להכניס בתוכו את הערכים שאני רוצה, תסלחו לי רגע על הביטוי, למכור, או לחנך על ברכיהם, נכון? אז אני צריכה סיפור טוב. אני צריכה סיפור טוב כזה שאני גם אוכל להגמיש מעט את הערכים שיש בתוכו, כדי להתאים אותם לחברה המשתנה. עיין ערך מיתוס תל חי. אני צריכה אירוע טקסי משותף או ריטואל, תאריך, שאפשר לחזור אליו שנה אחר שנה, אפשר לבסס את הנוכחות שלו, אבל אפשר גם לשנות בריטואל ככה קצת את מרחב המילים המדוברות, ולכן את השירות שהוא עושה לנו בהבניית החברה העכשווית. ואני צריכה טקסטים תרבותיים שאפשר להזדהות איתם. טקסטים אלה יהיו בסיפורי ילדים, יהיו בסיפורי אגדה, יהיו בשירים. שמעתי אתכם קודם שרים שירים עם ראובן, נכון? דרך הזה, אז רק אם אני אחשוב על בתל חי בגליל מצד אחד, ועל דודו מהצד השני, כי אני איתכם בשני המקומות האלה. אז בואו נתחיל רגע, הנה יש לכם גם את תל חי, את מקומו של טרומפלדור, וגם את נבי יושע, מקומו של דודו, לפחות לפי הסיפור, כי אתם יודעים, השיר לא נכתב בקשר לזה. אני רוצה להוסיף לזה גם את הגיאוגרפיה של הזיכרון. הגיאוגרפיה של הזיכרון מתעסקת לא רק באיפה הדברים נעשו, אלא איפה אנחנו מקדשים את האתר עצמו. מקדשים את האתר עצמו, זה אומר בונים באתר, אתר מורשת, מקום עלייה לרגל, מקום התהוות. והגיאוגרפיה של הזיכרון כוללת שלושה היבטים. האחד זה את מי בוחרים, את מי נשים על המפה הזאת של גיאוגרפיית הזיכרון. השנייה זה איך נעצב את האתר, כלומר, איך באמצעות בניית האנדרטה, באמצעות השילוט, איך נעצב את המסרים שהאתר נותן. והשלישי זה איזה סיפור נספר סביב האתר באמצעות פעילויות שאנחנו מזמנים אליהם. נכון? כי גם הפעילויות יש להם ערך מחנך. אז זאת גיאוגרפיה של זיכרון, וכשאנחנו מסתכלים על אתרי מורשת, בדרך כלל קל לנו לחבור לרעיון שכל הסיפור הזה הוא מה שאנחנו אומרים, מלמעלה למטה. כלומר, כל הסיפור הזה של הבניית מיתוסים והבניית אתרי מורשת הוא איזשהו תעלול של ההגמוניה. למה? בוודאי שאתרי מורשת נקבעים על ידי ההגמוניה. אנחנו לא יכולים להקים לעצמנו אתרי מורשת. צריך אישורים, צריך ממסד, צריך כל מה שצריך במדינה שלנו. ואנחנו רגילים להסתכל, גם רוב המחקרים מתעסקים במיתיפיקציות ובהבניית הגיאוגרפיה המיתית, בהיבטים של מלמעלה למטה. מי רוצה להבנות תודעה כלפי מי? מי משתמש בסיפור הזה כדי להעביר ערכים, כדי לגבש זהות, כדי לחנך? אז אני רוצה להזמין אתכם היום להסתכל על זה דווקא במבט שהוא באמצע. הוא לא מלמעלה למטה בהיבט של המדינה, אבל הוא כן מלמעלה למטה בהיבט של ההנהגה האזורית. כשאני מסתכלת על אזור, או על מי גר קרוב למקומות האלה, אז בעצם אני מדברת על פירוק של החברה האזרחית.
מדברת על פירוק של החברה האזרחית לאוכלוסיות המשנה שלה. מכנה המשותף הגיאוגרפי לא יכול לספק לי כאן שום תשובה אמיתית. כי אם אני מסתכלת על אזור תל חי, מכנה המשותף הגיאוגרפי כולל לפחות שתי אוכלוסיות שונות בתכלית השינוי. שתי מועצות אזוריות. מה? שתי מועצות אזוריות נפרדות. מועצה אזורית אחת ועירייה אחת. לא. אני לא מדברת על גליל תחתון. אבל גליל תחתון. על אותו שטח גיאוגרפי. נכון. את זה אני יודעת. חבר'ה, אני יודעת, אבל מבואות חרמון היא לא זאת שאחראית לשטח, לא של תל חי ולא של נבי יושע. לעומת זאת, גליל עליון כן, ולכן ברשותכם אני אתייחס לגליל עליון. אני יודעת שבתחילת שנות ה-70 שתי המועצות נפרדו, בכל זאת מבואות חרמון היא טיפה בצד, בהיבט הזה. קריית שמונה לא, כי קריית שמונה יושבת ממש על האתר. ולכן ברשותכם, אני כן אתייחס להבחנה בין גליל עליון לבין קריית שמונה, ואני אגיד שמדובר על שתי אוכלוסיות, שגם מבחינת ההרכב שלהם, גם מבחינת האתוס המכונן ההתיישבותי שלהם, הן שונות. ברם אולם, בגלל שיש לנו זמן קצר, אני אתעסק עכשיו רק עם האוכלוסייה של הגליל העליון, ולו רק מהסיבה ששני אתרי המורשת שאני דנה בהם נמצאים בשטח המועצה האזורית גליל עליון, ולו רק מהסיבה, והמועצה היא זו שמתחזקת אותם, ולו רק מהסיבה שהאתוס המכונן הראשוני, כפי שהובנה בהתחלה, היה שייך לאוכלוסייה של גליל עליון, הם אלה שטיפחו את האתוס. כשאני מדברת על האוכלוסייה של גליל עליון, אני מדברת על אוכלוסייה הומוגנית, יהודית קודם כל, קיבוצית קודם כל, תנועת העבודה. וזה חשוב ההבחנה הזאת, כי נראה אחר כך איך קריית שמונה מסתדרת עם הסיפור הזה. אני רוצה, הבטחתי לכם שדברים טובים יוצרים מיתוסים, אז עד שאין לך שוקולד, אתה לא באמת בפנתיאון. אז הבאתי לכם את השוקולד של טרומפלדור. מאיזה שנה זה? הלוואי שהייתי יודעת. כן, אני מציעה לא לאכול בשלב הזה, אני מציעה לא, אבל אתם שואלים מאיפה זה, זה מארכיון גליל עליון, הם שומרים את זה שם בניילון רציני מדי. אני רוצה רגע להתייחס עוד להיבט של המקום, בסיפור הזה של ריטואל, סיפור טוב ומקום. כשאני מדברת על מקום, אני מדברת על משהו שהוא טיפה טריקי. למה טריקי? כי כשאני מסתכלת מלמעלה למטה, כלומר מהאתוס הלאומי למקום, המקום צריך להיות נוכח אבל רק קצת. אני צריכה סיפור מספיק טוב כדי שאני אוכל לספר אותו מחוץ למקום, כדי שאני אוכל לעשות את הטקס מחוץ למקום, כדי שהמקום יוכל להיות לי סימבולי לדברים אחרים שהלאום רוצה לחנך עליהם. אם אני מסתכלת על זה בעיניים מקומיות של אלה שגרים סביב ורוצים לעשות שימוש פונקציונלי במתנה הזאת שנפלה להם, יש להם אתר מורשת מתחת ליד ואפשר להשתמש בזה, פה יש משהו שהוא כזה קצת טריקי, כי מצד אחד הם רוצים למשוך את תשומת הלב לאזור, הרי אחרת בשביל מה המתנה האזורית, החיבור למקום צריך להיות מאוד קונקרטי, מאוד מקומי. מצד שני הוא צריך להיות מקומי אבל לא יותר מדי, כי אם הוא יהיה מקומי יותר מדי, הוא לא יעניין את כל הלאום. ואז איך אני אשתמש בו כמנוף להשגת משאבים לאומיים. והנה אני כבר אומרת איך אני אשתמש במיתוס טוב ובאתר מורשת שנמצא אצלי באזור כמנוף להשגת משאבים לאומיים. אז קרבות תל חי וקרבות נבי יושע מסמלים בעצם שתי תחנות מרכזיות במורשת הציונית הארץ ישראלית, אבל גם במורשת הגלילית. נכון? קרב תל חי זה הקרב הציוני הראשון, ושמעתם על זה רבות. קרב נבי יושע הוא הקרב הישראלי הראשון, הוא הקרב הראשון אחרי שבעצם מוכרזת מדינת ישראל, למרות שזה מתייחס לקרב השלישי, כן? היו שלושה. היו שלושה קרבות, היו שלושה קרבות. הקרב של נבי יושע ב-17 למאי נחשב הראשון אחרי הכרזת המדינה. היו שניים באפריל, מה? תגיד לי, חיפה, יש הרבה, כן? אבל מיטיפיקציה היא מיטיפיקציה. זה הסימול שלו. אז יש לנו שתי תחנות מרכזיות בזמן, סיפור טוב שאפשר לספר עליהם סיפור, יש להם קרבות שנועלו על הגבול, ולכן אפשר לנחס להם את הסיפור של קביעת הגבול, ואם תרצו, הנה אתם יכולים לראות את הגבול, ואת מצודת נבי יושע, וגם את הקרבה שלה לגבול, וגם איך היא שומרת יפה מאוד על עמק החולה, קריית שמונה יושבת כאן. אני אדלג רגע על כל מה שקשור לתל חי, אני אגיד כמה מילים על מצודת כוח, כי עליה כנראה לא דיברתם היום, שנמצאת סמוך לגבול לבנון,
אתם בוודאי יודעים שמדובר בתחנת משטרה בריטית, היא נבנית ב-1936 כחלק מחיזוק הגבול, אחת משבע תחנות, וב-1948 היא נתפסת על ידי כוחות ערבים, ומכאן והלאה מתגלגל הסיפור של הקרב על נביושה, בעצם סדרה של שלושה קרבות, ששניים מהם היו, איך לומר, כישלון מפואר מבחינה צבאית, כן? ואני אתייחס תכף לעניין הזה של הכישלון המפואר. יש פה שני סיפורים שיש בהם קווי דמיון ויש בהם קווי שוני. השוני המרכזי הוא סיפור ההתיישבות. כי תל חי באמת מספר סיפור של התיישבות. נביושה מספר סיפור של התיישבות בעקיפין. ותכף תראו איך אני קושרת את זה לאזור, כי מי שנלחם בנביושה זה חברי הכשרת דפנה, רבים מהם היו ממקימי הקיבוצים באזור, חל מדפנה, דרך יפתח, וחלק מהם הגיעו גם למנרה. הם הגיעו לפלמחים. מה זה? חלקם הגיעו לפלמחים וחלקם נשארו באזור. אלה שנשארו באזור הם חשובים לנו כי הם אלה שייסדו את הריטואל האזורי סביב נביושה. ויצקו עליו את התוכן של הנה אנחנו בני התיישבות המקום והנה אנחנו נלחמנו על המקום. החיבור הזה להתיישבות היה שלהם, לא של אלה שעברו לפלמחים. שני אתרים סמוך מאוד להתרחשותם הפכו לאתרי עלייה לרגל לאומיים. וגם את זה צריך להגיד, תל חי די סמוך להתרחשותו, בטח ובטח נביושה בתחילת שנות ה-50, הם הופכים לסמלים גרפיים גיאוגרפיים ולאתרי עלייה לרגל, וכשאני מדברת על סמל גרפי גיאוגרפי, אני מדברת על סמל שהנוכחות שלו הופכת להיות סימבולית. צריך, אי אפשר להתעלם מזה ששני האתרים, וכשאני מדברת על תל חי, אני לא מדברת על החצר, כי לא היא הסמל הגרפי גיאוגרפי, אלא האריה, זה צריך להגיד. אני מדברת על שני אתרים שמהלך העלייה לרגל אליהם יכול לייצר קתרזיס. ולכן זה קורה. הוא יכול לייצר קתרזיס כי יש סיפור טוב, יש את הערכים שמאחורי זה, אבל יש גם בשביל החבר'ה הצעירים עלייה לרגל שהיא טיפוס על ההר, שמזיעים בה, שיש בה את המאמץ, שיש בה את ההגעה אל השיא, והשיא הוא פנטסטי מבחינה נופית. זאת אומרת, גם אם אני לא מתחברת לסיפור, הטיול הוא פנטסטי. וזה דרך אגב מייצר עד היום הרבה מאוד טיולים סביב האזור הזה, ואז אפשר לחבר סיפור הדרכה אל עלייה לרגל, שהיא טובה. בהיבט הלאומי צריך להגיד שתל חי כבר בראשית שנות ה-50 מאבדת את קסמה הגיאוגרפי לטובת מפה חדשה של קדושה, לבריאות, והיא מפת הקדושה של 48. זאת אומרת, כל המחצית הראשונה של שנות ה-50, כשאנחנו בודקים את אתר הקדושה של מדינת ישראל, זו לא קדושה יישובית ציונית, זו קדושה של אתרי הקרבות של 48. ולכאורה האזור, על פי התמה הזאת, צריך היה להנחיח מאוד את נביושה, ולא את אתר תל חי. אני מדברת על שנות המדינה הראשונות. יתרה מזאת, בשלהי שנות ה-60 כבר קסמה של תל חי כמיתוס ממלכתי מתחיל לדעוך. זה קורה כבר בשלהי שנות ה-60. בשנות ה-70 היא כבר הופכת לכלי ניגוח. בתחילת שנות ה-70, עם תחילת המחאה בתוך תנועת העבודה של תבוא לידי ביטוי בחנוך לוין במלכת האמבטיה, תבוא לידי ביטוי בכל המחאה של אחרי של מלחמת ההתשה ואחריה, טוב למות בעד ארצנו, אם הטוב לחיות בעד ארצנו, זה כבר לא כל כך הזדהות של כולם, וזה כן קלף ניגוח. אז בעצם אני מדברת על מיתוס שהולך ודועך. ולאור המיתוס הזה שהולך ודועך, ואני הולכת ובודקת את הפעילות של המועצה האזורית גליל עליון, אני מוצאת שבאותם שנים היא מעצימה את תל חי, ופחות מתייחסת או מתייחסת בהיבטים אחרים לנביושה. כלומר, היא בוחרת את האתר היישובי החריג, למרות שיש לה אתר שיכול לחבר אותה לסיפור הזה של 48, ויכול לסדר אותה טוב מאוד במפה החדשה שנוצרת. ואני הולכת ושואלת, רגע, מה קורה פה ולמה הבחירה הזאת? וכשאני הולכת ובודקת, ועשינו את הבדיקה הזאת לבריאות, הולכים ובודקים את האוכלוסייה המקומית, גם ברעיונות עם ותיקים, גם בסקרים, וגם בללכת ולבדוק מה הם, רגע, אני חוזרת, גם ללכת ולבדוק מה הם עשו תכלס, אז אני רואה שהאוכלוסייה המקומית לא כל כך מתייחסת לתל חי, אבל המועצה כן. וזה לכאורה מתבקש, כי אתם יודעים, ועד הגוש, כך קראו לניהול של גליל עליון, מכריז על עצמו כעל מועצה מקומית,
ביוד א' אדר, אזורית, נכון, תודה, ביוד א' אדר תפשין יוד, 30 שנה לתל חי, ותראו את הכותרות מהעיתון, תל חי אינו עוד יישוב ספר מבודד. עלק, תל חי כבר לא היה יישוב בשלב הזה, ובוודאי ובוודאי שהיו יישובים מסביב, אבל תל חי אינו יישוב ספר מבודד. כלומר, האתוס של הנה אנחנו מקימים מועצה אזורית על ברכי תל חי, וזה כמובן קורה למרגלות האריה השואג, וכמובן כל הסיפור הולך ליד זה. זה לא מספיק להם, הם גם מייצרים אירוע סביב העניין. כי להכריז מועצה ולהתחיל תקסים זה דבר אחד. אני רוצה להגיד שהתקסים היו תקסים עם הפנים החוצה. ואני קוראת להם תקסי יחץ. יחץ. יחסי ציבור. וחובת ההוכחה עליי. אז למה יחץ? יחץ בגלל שקודם כל מיד נלווה לזה מרוץ. המרוץ התחיל כמרוץ תחרותי של בני המשקים של גליל עליון מול בני המשקים של עמק הירדן. כלומר, יפה הבלורית והתואר מזיעים ורצים. כל החבר'ה באים לראות, לעודד. על הדרך הם יבואו אחר כך לטקס, אבל לא בטוח שכל המשפחות יעלו לטקס, אז אנחנו גם מביאים קהל שבוי. והקהל השבוי, רבותיי, זה קהל, וגבירותיי, זה קהל שמתחבר למשימות הלאומיות של שנות ה-50 וה-60, וזה קליטת עלייה. והמשקים שולחים, ואין להם כסף בשנים האלה, אבל המשקים שולחים אוטובוסים למרכזי קליטה ומביאים עולים חדשים שמגיעים לצפות בטקס. על הדרך גם מעבירים להם שיעור באיך זה להיות ארץ ישראל הישנה והטובה. על הדרך מחברים אותם לאתוס שהוא לא שלהם, אבל הם צריכים לאמץ אותו, והכבוד ניתן לאנשי קריית שמונה. הם צופים בטקס שמור להם מקום. רק אחרי 77 אנשי קריית שמונה הופכים להיות גם חלק מהטקס, כשווים בין שווים. זה לא קרה לפני. זאת אומרת שיש לנו פה טקס הגיוני. זאת אומרת שיש לנו פה טקס שהמאמץ שלו הוא מאוד כלפי חוץ, והוא משדר, אנחנו חלק מהעניין. איך אני יודעת שזה לא, שזה כלפי חוץ ולא כלפי פנים? משני טעמים. א', רוב אנשי הקיבוצים לא הגיעו לשם. כשהולכים ובודקים את הוותיקים מה הקטע, אז הם אומרים, תל חי? תל חי זה לא הסיפור שלנו. תל חי לא הסיפור שלנו. אתם רוצים התיישבות? לנו יש את ההתיישבות שלנו. כל אחד יש לו את ההתיישבות שלו. אתם רוצים גבורה? הגבורה שלנו הייתה גבורה שגם נשארה במקום. בכפר גלעדי הגדילו לעשות ואמרו, אנחנו ידענו להסתדר עם אנשי חלסה. הטרומפלדור הזה לא ידע. איך אני יודעת יותר? אני יודעת שב-77, כשהטקס כבר הופך להיות ממלכתי, הטקסים של המועצה האזורית גליל עליון ביוד א' באדר לא קוראים יותר בתל חי. הם יהיו בכפר בלום, הם יהיו באיילת השחר, הם לא יהיו בתל חי. מנתקים אותם מתל חי, מה נשאר בתל חי ועל מה מתעקשים? על הטקס הממלכתי. לא סתם מתעקשים. מתעקשים עד כדי כך שב-1980 זה כבר טקס ממלכתי, זה לא טקס אזורי. פרוספר עזרן, ראש, אז עוד הייתה המועצה, קריית שמונה, וגרטל שהיה ראש המועצה האזורית גליל עליון, חוברים ביחד נגד הממשלה. אתם חושבים שב-77 הפכו את זה לממלכתי וזה היה מצוין? התשובה היא לא, כי ב-80 הוועדה הארצית לטקסים החליטה שהטקס הממלכתי בתל חי יהיה פעם בעשור. ומי מתעקש שזה יהיה כל שנה? שניהם ביחד. כלומר, אנחנו רוצים את המקום, ואנחנו רוצים שתבואו, ולא רק שאנחנו רוצים שתבואו, אנחנו גם רוצים שראש הממשלה יבוא. רבין העיז פעם אחת ב-94 לא להגיע. ב-94 רבין ראש ממשלה הולך לאילת. למה לאילת? כי גם יום חגה של העיר אילת הוא בי"א באדר. והוא אומר, אני עם העתיד ולא עם העבר, הוא חטף ככה על הראש, ו-95 הוא התייצב כמו בובלה. רוצה להזכיר לכם שאחותו יושבת במנרה. מה? 96 כבר לא. כן, 90. אבל ב-95 הוא חטף, בטח היה שם עניין משפחתי, הוא חטף. והוא התייצב יפה מאוד. כשאני בודקת את הירידה בגרפים של הפעילות, אז גם הפעילות החינוכית של האזור נוטשת את תל חי, ואני מזכירה לכם, זה שטח שהוא של תל חי, של המועצה האזורית. אני בודקת את הפעילות של בתי ספר לא מגיעים כמעט בכלל, עד היום דרך אגב, של האזור. לעומת זה, החינוך הבלתי פורמלי הזיז את הפעילות שלו בשנות ה-90, בשנות 2000, הזיז את הפעילות שלו מי"א באדר, כי זה קרוב מדי לפורים, והזיז את זה לחנוכה, ובחנוכה, לא תאמינו, הם עושים בחצר תל חי, עשו, היום כבר גם את זה לא, מחנה התיישבות, והם חוגגים שם חומה ומגדל. מה הקשר של חומה ומגדל לסיפור הזה? אין קשר, אבל הם חוגגים לעצמם, וזה לא יחץ. כלומר, יש פה שני... מה? יפה מאוד, אבל לא תל חי. נכון? זאת אומרת, הם חוגגים את דן ודפנה, הם חוגגים את עצמם.
זאת אומרת, יש פה ככה, בין היחץ שממשיכים להתעקש עליו, לבין מה שהאזור עצמו סביב המקום. וכשאני הולכת ובודקת לרגע מה קרה כאן ולמה, אז התשובה היא המדיניות הממשלתית. ופה אני רוצה להגיד שהתזה הזאת, או המחשבה הזאת, שגליל עליון היא בשר מבשרה של תנועת העבודה, ולכן היא צריכה להזדהות בעצם עם כל הסיפור הזה, לא באמת מחזיק מים. ולמה הוא לא באמת מחזיק מים? הוא לא מחזיק מים בגלל המדיניות ההתיישבותית של ממשלת ישראל. וכשאני הולכת ובודקת, אז כשקמה מדינת ישראל, ההתיישבות בגליל העליון היא די דלילה, צריך לומר, ובין 49 ל-1953 מוקמים 11 קיבוצים ושבעה מושבים שלימים יהפכו להיות מבואות חרמון, וב-1953 נסגר הברז ואף יישוב לא מוקם שם באזור. למה? כי ב-1953 מחליטה ממשלת ישראל, לוי אשכול מצד אחד, בן גוריון מצד שני, על מדיניות התיישבותית שלא הולכת א' לא לאזורי ההר בכלל, יוסף וייץ אחר כך יילחם על ההר, הוא יגיע לאדולם ב-58, בטח לא לגליל, ב-57, בטח לא לגליל העליון. אשכול, שהוא זה שמוביל, לא בן גוריון, בן גוריון אמר נגב נגב, אבל מי שהוביל את ההתיישבות היה אשכול, ואשכול רצה עמקים ובקעות ומישורים. למה? כי שם אפשר לעשות חקלאות אינטנסיבית, שם אפשר לגדל אוכל שיזין את כל המאגרים, ושם אפשר גם ליישב אותם. והגליל העליון מוצא את עצמו במצוקה מאוד מאוד גדולה של חוסר תשומת לב. ולכן כל הטקס הזה וכל ההתעסקות הזאת היא, תראו אותי, אני כאן, אני בשר מבשרכם, בבקשה. מה זה אני כאן? בבקשה תקציבים. כי אני כאן זה אומר, חבר'ה, בבקשה. ב-68 זה קצת משתנה. למה ב-68 זה משתנה? כי גבול לבנון מתחיל להיות טיפה בעייתי. הוא מתחיל להיות בעייתי כי מתחילות חדירות מחבלים ב-68, אבל ב-68 הסיפור עבוד מבחינה התיישבותית. עיין ערך 67, ולאן הולכים התקציבים ומאמצי ההתיישבות. בין 68 ועד יציאת צהל מלבנון, אנחנו נמצא מאמץ משותף פתאום של ההנהגות של קריית שמונה ושל גליל עליון, לקיים טקסים ממלכתיים, להביא פיגורות גדולות, וכשבודקים את הנאומים שנואמים שם, הם כולם אומרים דבר אחד, לא התיישבות ולא חקלאות ולא נעליים. ספר, פריפריה, אנחנו שומרים על הגבול, תתנו לנו תקציבים. וזה משותף, זה אתוס משותף, גם לקריית שמונה. וגם לגליל העליון. לא באזור הזה. במבצע סוס, מתי היה מבצע סוס? סוס, סוס זה 66, וסוס זה לא באצבע הגליל. זה מרום גליל, זה לא אצבע הגליל. וזה מועצה אחרת לגמרי, והיא מועצה של מושבים, וסוס נועד לבני עולים חדשים, ולא לבני התיישבות עובדת. אז לא, סוס לא משרת אותנו. בהיבט הזה חשבתי שתגיד לי כפרי עבודה, כי כן היה שם ניסיון להקים כפרי עבודה, אבל הוא היה ניסיון שבא והלך. סוס לא רלוונטי לאזור הזה. אז תסביר למה הם צועקים, הושיעו. למה, וזה מה גם מסביר, למה לבדוק, למה לקחת את תל חי על פני נבי יהושע? כי תל חי מייחדת אותנו משאר מפת ההתיישבות. נבי יהושע יש עוד. תל חי לא. אבל כשאני הולכת ובודקת מי בונה את אתר המורשת של נבי יהושע, אני מוצאת המועצה האזורית גליל עליון. ואני מוצאת את בני הקיבוצים יוצאי הכשרת דפנה במועצה, שעובדים חזק מאוד להעביר כספים של המועצה לנבי יהושע. אני מוצאת שמי שבונה את האתר פיזית, זה בני המשפחות השכולות, ביחד עם ילדי המועצה האזורית גליל עליון. ומי שעושה את הטקסים, זה טקסים של המועצה האזורית גליל עליון. ואז אני שואלת, רגע, מה קורה כאן? פה זה ממלכתי וזה לא מעניין אתכם, ופה זה מעניין, התשובה היא כן. כי נבי יהושע א' לא מתחרה בסיפור ההתיישבות של הקיבוצי. נכון? היא סיפור קרב. להפך, היא מחזקת את סיפור ההתיישבות, כי בני ההכשרות היו בקרב, ולכן זה משלנו, ויש כוחות מקומיים שזה מעניין אותם החיבור הזה. כי מתל חי לא. זה לא הסיפור. מה? רמות נפתלי גם עבדו על נפשם. אבל רמות נפתלי זה לא אתר מורשת שאני בודקת, ואין שם אתר מורשת כזה. אני בודקת מה עשו כאתר מורשת, בסדר? רמות נפתלי אין, ונבי יהושע יש. נבי יהושע לא רק שיש, לא, סליחה רגע, אני אראה לכם, נבי יהושע לא רק שיש, גם בשנים הראשונות המדינה משתפת עם זה פעולה. כמה? אני מסיימת. המדינה משתפת פעולה, זאת אומרת, מה זה משתפת פעולה? רוצה
יש, כל המחצית הראשונה של שנות ה-50, הנה לכם הבול שיוצא ב-51, נכון? יש תקציבים של משרד הביטחון שניתנים לאתר המורשת, אבל הם ניתנים, ומי שמושך אותם זה המשפחות השקולות, ויש לי את התכתובת הזאת, זה משפחות השקולות ובני הקיבוצים. בני הכשרת דפנה, דרך אגב, גם את מוזיאון הרעות, זה שייך להכשרת דפנה. ליהודה דקל הוא בן הכשרת דפנה. נכון. אני כן רוצה להגיד שגם בזה, תראו איך, מה כתוב בשלט ההזכרה שם. נבי יושע, הקרב על הגליל. זאת אומרת, זה חלק מהאתוס המקומי, והם לא טורחים לחבר אותו לאתוס הארצי. אתם יודעים מתי המועצה האזורית גליל עליון לוקחת 20 צעדים אחורה? אתם יכולים לנחש? כשיהודה דקל מקים, או הוא כבר לא מקים, כן, הוא כבר לא היה כשזה נפתח, אבל כשהקימו את מוזיאון הרעות. וכשהקימו את מוזיאון הרעות, ומוזיאון הרעות לקח בעלות גם על הטקס וגם על הפעילות החינוכית באזור, מועצה אזורית גליל עליון הולכת 20 צעדים אחורה. גם כי השנים עברו והאתוס השתנה וההתייחסות היא קצת אחרת, צריך להגיד גם את זה, אבל גם כי הסיפור של מוזיאון הרעות הוא כבר סיפור כללי. הוא לא כל כך הסיפור של המקום, הוא הערך הזה של רעות שאליו רוצים לחנך. הייתה לי שיחה מאוד ארוכה עם קרן שהיא מנהלת מוזיאון הרעות, והיא אמרה לי, אנחנו עושים מאמץ מאוד גדול להביא את אנשי האזור היום. והם לא כל כך באים. הם פה לקחו צעד אחורה. זאת אומרת, נבי יושע, גם מחלה פלמח שהם נהגו לעשות שם. הסיפור הזה נגמר, נבי יושע כבר לא שייך. ואני מסיים. זה לא קשור לדור הבנים, זה קשור... זה לא קשור רק לזה, כי יש פעילות מאוד יפה במוזיאון, רק שמי שעושה אותה הוא גוף אחר. והגוף הזה הוא מתוקצב על ידי, משרד הביטחון, ויש לו יותר כוח שם. ולכן הם לקחו אחורה. אז אני מסיימת, שמבחינות רבות התקיים היפוך תפקידים בין שני אתרי המורשת. בעוד קרב תל חי ומורשת תל חי שנויה במחלוקת בקרב תושבי הסביבה, אך מטופחת כמסר לאומי ארצי המבקש להנחיח את הגליל בתודעה הלאומית ולהשפיע על מקבלי החלטות במדינה, הפעילות במצודת כוח טופחה על ידי אנשי המקום כפעילות מקומית בלבד, המחזקת את חשיבות המרחב כולו, הגנה על הבית. לא ניסו לקיים באמצעותו תהודה ממלכתית המדגישה את המקום עצמו. דעיכתה של פעילות זאת בהיבט האזורית מלמדת על ירידת קרנו של אתוס המאבק המלחמתי כחלק מהמאבק על הבית בקרב התושבים באזור. והקמתו של מוזיאון הרעות סגרה את הגולל על הסיפור הזה. וזה כבר היה כחלק מהפעילות כנגד הפריפריה.